היי לכולם, אני עומרי, והיום אני רוצה לדבר איתכם על איך להתחיל את הדיאטה הקיטוג'נית. בעצם בווידאו הקודם, אם צפיתם בו, זה מצוין, ואם לא צפיתם בו, אז תצפו בו כי זה מאוד מאוד חשוב. אני דיברתי על עצמי ובעיקר על הסברתי על איפה אני גר, איפה אני חי, איך התחלתי ולמה התחלתי את הדיאטה הקיטוג'נית. בעצם אני התחלתי ב-102.7 קילו ותוך 4 חודשים ירדתי קרוב ל-22 קילו והיום אני על 81.3 קילו. ירדתי המון המון במשקל ויש לי את הצורך הזה לשתף עם כולם איך עשיתי את זה, למה עשיתי את זה, מה הדרכים הנכונות והבטוחות והבריאות לעשות את זה. אתם יודעים, אתם הרי לא רוצים לעשות את הטעויות ושאתם יכולים בעצם להימנע מהם, כי ברגע שאני פשוט מאוד בא ומדבר איתכם פה ומשתף איתכם את כל הידע שלי, אז בעצם אני חוסך לכם המון כאב ראש, המון להימנע מטעויות, פשוט מאוד. אז זה המטרה של הערוץ הזה, ואני מאוד מאוד שמח שיש באפשרותי את ההזדמנות הזאת, אחרי כמובן שהורדתי ויש לי את הניסיון לשתף את זה איתכם. אז קודם כל אני מאוד מאוד אודה לכם אם תוכלו לשתף את הוידאו הזה עם החברים ועם המשפחה ועם אנשים שאתם יודעים שזקוקים לעזרה הזאת ולהכוונה הזאת. כמובן תעשו לייק, ואני גם נמצא בפייסבוק, אני אשים לינק למטה, אז אל תשכחו לבוא לפייסבוק ולעשות לייק ולהצטרף לקבוצה. כמובן אני גם באינסטגרם, עומרי קרני אחד, אז אני נמצא שם, תבואו, תצטרפו, ואם יש לכם שאלות אתם תמיד מוזמנים לבוא ולשאול, כמובן גם באימייל, הכל אני אשים לינקים מתחת לוידאו הזה. אז כמו שאתם כבר מכירים אותי, אני תמיד רושם לעצמי נקודות, כי זה מאוד מאוד חשוב לי לא לפספס שום דבר, ולהביא לכם את כל המידע כמו שהוא, מה שנקרא as is, ולא לפספס שום דבר. אז כמו שאמרתי, אני גר בתאילנד, גר בפוקט, תאילנד, זה זמני, אני מתכוון לחזור לארץ ולהתחיל לעשות סמינרים והרצאות על מנת, כמו שאמרתי, לבוא ולעזור לאנשים, פשוט מאוד לשנות את התפיסה הזאת, שאתם יודעים, השמנה זה מחלה, וזה ממש ממש לא נכון, השמנה זאת לא מחלה, אני כל החיים שלי הייתי שמן, השיא שלי זה כמובן היה 102.7, אבל תמיד אמרו לי, פשוט מאוד, אתה יודע מה, תפסיק לשתות סוכרים, תפסיק לאכול סוכר או דברים מתוקים, אבל אתה יכול 2-3 פרוסות לחם, אתה יכול פעמיים או פעם אחת בשבוע לשתות אלכוהול, אבל זה הדבר הכי הכי נורא שאפשר להגיד לבן אדם, כי זה הדבר הכי מתסכל. הרי בסופו של דבר, אם אתם מפסיקים לצרוך סוכר, אבל אתם אוכלים לחם, הלחם בסופו של דבר בתוך הגוף נהיה סוכר, האלכוהול שאתם שותים נהיה סוכר בתוך הגוף, אז אתם פשוט מאוד מתוסכלים ולא יודעים למה אתם יורדים קילו או שתיים ועד אתם עולים 5. אז זה המצב שבו אני הייתי, וזה למה אני חשוב לי כל כך לבוא ולשתף עם כולם את הידע שיש לי על הדיאטה הקיטוג'נית, כי זה באמת הדרך להיות בריא ואז להוריד במשקל. אתם מבינים, הרבה אנשים באים, רוצים להוריד במשקל, עושים איזה דיאטת כסח, מרעיבים את עצמם, מורידים קילו שתיים ואז מעלים כפול. כמובן שזאת לא הדרך לחיות בריא ולרדת במשקל בסופו של דבר. עכשיו שאני אומר לאכול בריא, זה לא אומר שאני אומר לכם עכשיו תתחילו לאכול ירקות. ממש ממש לא, אני תכף אכנס לזה ואסביר לכם מה אני אוכל, אתם תהיו בהלם, שאתם תראו מה, אתה אוכל את כל זה ואתה מוריד במשקל, אז תמתינו כמה דקות ואתם ממש ממש תהיו בשוק. אז כמו שאמרתי, סיכמתי את הוידאו הקודם ואת כל התכנונים, אבל באמת אני בקרוב מאוד מגיע לארץ, מתחיל לעשות סמינרים והרצאות, אז חשוב לי באמת שאתם תבואו לסושיאל מדיה, תבואו למדיה, לפייסבוק ולכל הדברים, כל הערוצים האלו, כי אני שם יכול לתקשר איתכם ולהתקן אתכם בהכל. אז זה באמת משהו שמאוד חשוב לי. ובוידאו הזה, בסרטון הזה, אני רוצה לדבר איתכם על איך להתחיל את הדיאטה הזאת. מה צריך לעשות, נכון? כי לפני שלוקחים החלטה, צריך להבין מה אנחנו עושים. זה אי אפשר פשוט מאוד לבוא ולהגיד, טוב, אני מתחיל את הדיאטה הזאת ושיהיה מה שיהיה. זה לא עובד בצורה הזאת, כי זאת הצורה וזה המתכון לכישלון. אז בגלל זה אני פה, ופה אני רוצה לבוא ולהיכנס ולהכניס הרבה
הרבה ידע כדי לעזור לכם, במיוחד להימנע מטעויות. אז קודם כל, מה שחשוב לי להעביר אליכם זה שאתם צריכים לעשות הרבה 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 חושבים והרבה הרבה מחקר. אני תמיד עשיתי את זה, אני במיוחד עשיתי את זה לפני שהתחלתי את הדיאטה, רשמתי מה מותר לעשות, מה אסור לעשות, מה רצוי לעשות ומה לא כדאי לעשות. אז כאן אני הולך לדבר איתכם על מה אני עושה ומה אני ממליץ לכם לעשות, כי בסופו של דבר זה מה שאתם רוצים לשמוע, אתם לא רוצים לשמוע יותר מדי כאבי ראש ולשמוע יותר מדי דברים שהם לא רלוונטיים אליכם. אז בווידאו הזה כמובן, כמו שאמרתי, אני רוצה לדבר על איך שאני חושב שראוי ורצוי להתחיל. אז אני התחלתי את הדיאטה הקיטוג'ניק בשבועיים הראשונים, אוקיי? אבל בשבועיים הראשונים אני התחלתי עם 3 ארוחות ביום, אחר כך ירדתי לשבועיים השניים עם 2 ארוחות ביום, ומאז, כלומר אחרי חודש, מאז שזה כבר 4 חודשים כבר, אני עם ארוחה אחת ביום. ואתם תהיו באלם, אבל אני ממש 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 לא רעב. אני כאילו בעצם אוכל ארוחה אחת ביום, זה אומר שאני כמעט צם 24 שעות כל יום. עכשיו, כדי שתבינו, הדיאטה הקיטוג'ניק מתבססת על בעצם 80% צריכה של מאכלים שמנים, 80%, 15% פרוטאין, שזה בעצם חלבון, ו5% פחממות. עכשיו, כשאני אומר פחממות, אני לא אומר שאתם יכולים לאכול 5% פחממות, תוכנו לחם. ממש, ממש, ממש לא. בדיאטה הקיטוג'ניק לא אוכלים פחממות, מהסוג של לחם, ומהסוג של פסטות, מהסוג של תפוחי אדמה, וכל מה שקשור לפחממות. לא נוגעים בזה. כמובן גם לא נוגעים בסוכר. עכשיו, כי בסופו של דבר גם כל הפחממות בתוך הגוף נהפכות לסוכר. כמובן גם אלכוהול שבגוף זה נהפך לסוכר. אז לא אלכוהול ולא סוכר ולא פחממות. אז מאיפה אני לוקח את 5% האלה של הפחממות? אז הפחממות קודם כל, אני אוהב לאכול ברוקולי מטוגן. אני אוהב לאכול כרובית מטוגנת. אני בטוח שגם אתם אוהבים את זה. עכשיו, יש קצת פחממות בברוקולי, ויש קצת פחממות בכרובית, אז משם אני לוקח. עוד דבר שחשוב לגבי פחממות, כדי להיות כאילו אידיאלי בדיאטה הקיטוג'נית, אתם לא יכולים לעבור את ה-20 גרם ביום של הפחממות. כלומר, אם אתם אוכלים כרובית מטוגנת, או אם אתם אוכלים ברוקולי מטוגן, תיקחו בחשבון שאתם לא יכולים לאכול כמה שאתם רוצים. כמובן שאתם יכולים לאכול, זה די מנה גדולה של כדי להגיע ל-20 גרם ביום, אבל זה מה שאתם רוצים להגיע, כי מעבר ל-20 גרם ביום זה קצת יהיה בעיה בשבילכם להיכנס לקיטוזיס. עכשיו תכף אני אסביר יותר לעומק מה זה קיטוזיס, אבל רק כדי שתהיה לכם הבנה כללית, קיטוזיס בא להגיד שהגוף שלכם מגיע למצב שהוא שורף שומן. עד עכשיו, כרגע, אתם אוכלים פחממות, לחמים, פסטות ותפוחי אדמה וכל הדברים של פחממות. אתם אוכלים גם שומן וגם צורכים סוכרים, נכון? אז הגוף שלכם לא שורף שומן. אתם שומרים את השומן בגוף, בגלל זה אנחנו נהיים שמנים. הגוף שלכם שורף סוכר, את הגלוקוז. בגלל זה הגוף שורף גלוקוז ואתם נהיים שמנים. כמוני, בדיוק כמוני, כמו שלפני כמה חודשים. אז מה שאתם רוצים להגיע למצב שאתם לא אוכלים יותר מ-20 גרם פחממות ביום, שזה יבוא לכם רק מהירקות, וככה אתם עוזרים לגוף להיכנס לקיטוזיס. עכשיו, כמו שאמרתי, הדיאטה הקיטוג'נית זה 80% שומן, 15% חלבון, פרוטאין. עכשיו אני לא מסתכל על הפרוטאין בכלל, על ה-15% האלה בכלל, והסיבה היא שברגע שאתם אוכלים שומן מן החי, כלומר אתם אוכלים שווארמה, אוכלים קבב, אוכלים כבד, אוכלים המבורגר, נכון? כמובן בלי הלחמניה. אתם ישר מקבלים, אוטומטית אתם מקבלים חלבון. אז כאילו אין לכם יותר מדי מה לעשות עם זה. אתם צריכים את השומן ואתם צריכים את החלבון. כמובן שהחלבון, תשימו רק לב שאתם לא חורגים יותר מדי. כי עודף של חלבון בגוף גם כן עובר לגלוקוז. אתם לא רוצים את זה, אבל אין לכם יותר מדי מה לפחד מזה.
השומן, אתם תשימו לב אליו, זה הכי חשוב, ולא פחממות ולא סוכר. עכשיו, זה כמובן המעבר לקיטוזיס והמשמעות של הדיאטה הקיטוג'נית. עכשיו, אני רוצה לדבר על מה אני אוכל, מה אני שותה. שמתי פה כמה דברים שבאמת חשוב לי שאתם תראו שאני לא סובל. הדיאטה הקיטוג'נית באמת עושה אותי מאושר. אני גם מוריד במשקל, גם אוכל דברים שאני מאוד אוהב. כמו למשל, אני מכין לעצמי המבורגר. אני מכין, אני קונה בשר טחון, קונה בצל, קונה פטרוזיליה, קונה שום, מערבב את הכל, אני עושה המבורגר, שם בפריזר ויש לי המבורגר לכל השבוע. מה יותר מזה? אני עושה לפעמים חביתות ירק, אני בטוח שגם אתם אוהבים חביתות ירק. דבר הכי טעים בעולם, באמת, פטרוזיליה, בצל, עגבניה, לקשקש את זה עם ביצה, ממש ממש טוב, באמת, גם בריא וגם טוב. כמובן, טחינה. אפילו בתאילנד, בפוקט, הטחינה הנסיך, לא שאני בא לעשות בפרסומת, אבל זה הטחינה היחידה שמצאתי פה באמת מישראל, אפילו אתם יכולים לראות כשר, אפילו made in Jerusalem, באמת, טחינה דבר מאוד מאוד בריא, בריא למוח, ויש פה הרבה הרבה שומן, זה מה שטוב לנו, זה מה שחשוב מאוד שתבינו. צריך לשנות את הסטיגמה הזאת שמאכלים שמנים יגרמו לכם להיות שמנים, יגרום לכם לעלות במשקל, זה ממש ממש לא נכון. כל מה שיעלה לכם, מה שיגרום לכם לעלות במשקל, זה אם אתם תאכלו את השווארמה בתוך הלאפה. הפחממות של הפיטה, של הלאפה, זה מה שיגרום לכם. או אם תשתו את הבירה בצד. אז מה שחשוב להבין, שמאכלים שמנים לא יגרמו לכם לעלות במשקל, whatsoever, ברצינות. אז טחינה, מאוד מאוד בריא ומאוד מאוד טעים, אתם יודעים, לימון, טחינה, קצת שום, מים, לקשקש, קצת פטרוזיליה, לקשקש את זה, ויש לכם טחינה, באמת, באמת, הדבר הכי הכי פשוט, עם שומן בריא, וממש טוב. כמובן, שמן קוקוס, דבר מאוד מאוד בריא, כמובן, יש בזה הרבה הרבה תכונות בריאותיות, בריא למוח, אני משתמש בזה הרבה, שאני עושה, לפעמים שאני שותה קפה, אתם תהיו אולי בהלם, אבל את הקפה שאני שותה, זה נקרא באנגלית bullet proof coffee או keto coffee, זה בעצם שאני עושה כמו קפה שחור, כמו נס קפה, בלי חלב, אני לוקח חתיכת חמאה, כמובן ללא מלח, חמאה רגילה, קף של שמן קוקוס, ואני מקציף את זה, יש את המוט הזה שאתם יכולים להקציף את הקפה, זה הדבר הכי הכי בריא שאתם יכולים לשתות, זה מוקצף, קפה ממש ממש טוב, ואני חייב להגיד לכם שזה רק עושה אותי ממש ממש מאושר שאני יכול לשתות את כל הדברים האלה ולאכול את כל הדברים האלה ולהרגיש ממש טוב ולהוריד במשקל, זה המטרה, אחרי שהמטרה העיקרית היא כמובן להיות בריא. לפני שאני עובר לשתייה, כמובן שאני מכין את האוכל, שאני מתגן את הבורגר, שאני מתגן את החביתת ירק, אני משתמש אך ורק בשמן, שמן זית, באוליב אויל שמן זית, אני לא משתמש בשמן סויה, בשמן חמניות, בכל הדברים האלה שאתם מוצאים בשוק, בסופרים, לא בריא בכלל, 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 תשתמשו אך ורק בשמן זית או בחמאה. גם חמאה זה טוב. כמובן זה מאוד בריא. אז again, עוד פעם מה שאני אומר, תעזבו אתכם מכל הסטיגמות, שמן זית, הכי בריא. עוד דבר שאני, עוד פעם, כל הדברים האלה הם טיפים בשבילכם, כי אנחנו באים פה לדבר על איך להתחיל את הדיאטה הזאת, ואיך להגיע למצב שאתם מונעים מעצמכם את כל הטעויות שאחרים עושים. כי פה אני נמצא בשביל לעזור לכם. אז זה מה שנקרא apple cider vinegar באנגלית או בעברית חומץ תפוחים. הדבר הזה כל כך כל כך בריא, יעזור לכם לנקות את הכבד, יעזור לכם בתפקוד הכללי, ואני חייב להגיד לכם שבזכות הדבר הזה, החומץ תפוחים, אני הורדתי המון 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 במשקל. באופן כללי, אני לוקח כף של חומץ תפוחים, מערבב את זה עם קצת מים קרים, ולפני כל ארוחה. עכשיו אמרתי לכם בהתחלה שאני אוכל עכשיו ארוחה אחת ביום כמעט 4 חודשים ואני ממש ממש לא רעב.
קודם כל, אני הרבה הרבה לא רעב בגלל, רוב הסיכויים בגלל זה, אבל בגלל שאני אוכל ארוחה אחת ביום, אז אני אוכל, זה בדרך כלל באזור 1-2 בצהריים, אני לוקח פעם אחת לפני הארוחת צהריים, ופעם אחת לפני שאני הולך לישון. אז עוד פעם, אני חושב שאתם ממש ממש צריכים להשתמש בזה, חומץ תפוחים, דבר מאוד מאוד בריא, וזה יעזור לכם המון בלהוריד במשקל. לגבי מלח, מלח זה דבר מאוד מאוד חשוב, חשוב שתבינו, מלח שווה מינרלים. אתם צריכים הרבה הרבה מינרלים בדיאטה הקיטוג'נית. המלח שאני משתמש בו זה מלח ים. זה לא המלח הרגיל שאתם רואים בסופר, אתם יודעים, המלח המעובד. רק מלח ים, אתם יכולים לקנות מלח שהוא טיפה גס. אני אוהב את זה גס, לא יודע למה, אני פשוט מאוד אוהב את זה גס. או אתם יכולים לקנות את זה יותר קטן. פשוט מאוד זה המלח הגס, חשוב מלח ים. במלח ים יש הרבה הרבה מינרלים ואת זה אתם צריכים. עוד דבר שחשוב, לגבי מים. חשוב שתשתו מים, חשוב שתשתו מים אפילו הרבה, אבל לא יותר מדי. כמובן, לא להרוג את עצמכם ולא להיות צמאים. אני בכללי שותה, אני לא מגיע למצב שאני צמא ואז אני שותה, אני תמיד שותה, אבל לא יותר מדי. והסיבה, אם אתם תשתו יותר מדי מים, אתם בעצם תגיעו למצב שאתם שוטפים את כל המינרלים מהגוף. ואז מה עשיתם? אתם מבינים, אתם תאכלו את כל המלח, תעשו, לא יותר מדי מלח, אתם תאכלו את כל הדברים האלה שיש בהם מינרלים, ואז אתם תשתו הרבה הרבה מים ואתם תשטפו את הכל החוצה. אז אתם לא רוצים להגיע למצב כזה, ואז אתם תהיו כאילו בחוסר. אז תשתו, לא להיות צמאים, לא להרוג את עצמכם, אבל לא לשתות יותר מדי, ואז אתם בעצם תגרומו לנזק. אז זה דבר שמאוד חשוב. עכשיו, אני מקבל הרבה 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 שאלות לגבי דיאט קולה או קולה זירו. אני יודע שאין בהם סוכר, אני יודע. אבל אל תשכחו שיש בהם ממתיקים. הממתיקים הם לא דברים בריאים. אז תראו מה הדעה שלי לגבי הקולה זירו. מה אני חושב זה בעצם שאתם יכולים לבדוק. איך זה עובד, איך זה בעצם עובד. אני יכול להגיד לכם שאני לא שותה את זה יותר מדי, אני שותה את זה אולי פעם בשבועיים, פחית אחת, אולי פעם בשבוע. אני לא ממש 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 לא שותה את זה באופן אינטנסיבי. אני יכול להגיד לכם, אפילו להתחייב, שבגלל שאני בתוך הקיטוזיס עושה כאילו את הדיאטה הקיטוג'נית, אין לי שום חשק או תאווה למתוקים, לפחממות, ואתם תראו שאתם תתחילו, אתם תגידו, אחרי השבועיים הראשונים, אתם תראו ש... וואלה, כאילו אני ממש לא, אני יכול לעמוד מול העוגת שוקולד הזאת ולהגיד, לא בא לי, אני יודע שזה קודם כל יערוס לי, אבל גם ממש לא בא לי. אז אני יכול להגיד לכם שגם כן, יש הרבה הרבה ימים ומצבים שממש לא בא לי. אני שותה לפעמים סודה, שם בתוך הסודה לימון, זה בסדר. מים, אבל הרוב ממש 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 לא קולה זירו ולא דיאט קולה. לגבי בירות ואלכוהול, אני יודע שלפעמים אתם יוצאים למסעדה וזה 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 ולפעמים בא. אני לא יודע ואני ממש לא זוכר איך זה עובד בארץ, אבל אני אבדוק את זה, אני מבטיח שאני אבדוק את זה. אבל כאן בפוקט בתאילנד יש לנו פה בירה שנקראת סן מיגל לייט. בבירה הזאת אין סוכר בכלל. ויש כאן 3 גרם של פחממות. עכשיו, יש כאן אלכוהול. עכשיו, אני בהתחלה חשבתי, וואו, יש כאן בירה שאני יכול לשתות. יש פה רק 3 גרם פחממות, אני יכול עד 20 גרם ביום, ואין פה סוכר. שכחתי שיש כאן אלכוהול. אז אני כבר הייתי בתוך הקיטוזיס, ושורף שומן, הגוף שורף שומן, אני כל הזמן יורד במשקל, יורד במשקל, יורד במשקל, ו... יום אחרי ששתיתי את זה, לא רק שלא נשארתי באותו משקל ולא הורדתי, אני עוד עליתי במשקל. אז אני הייתי ממליץ לכם פשוט מאוד להפסיק עם אלכוהול. אבל עוד פעם, אתם יכולים כאילו להגיד לעצמכם, טוב, היום אני אשתה אלכוהול, אני עם חברים במסעדה, עם משפחה. אני יודע, אני לוקח בחשבון שהיום אני יוצא מקיטוזיס, היום אני יוצא
מירידה במשקל, אני אחזור לזה עוד יומיים שלושה, כאילו, כי לוקח לגוף זמן לחזור לקיטוג'ניק, לקיטוזיס, לוקח לזה זמן. אז תיקחו בחשבון שאתם יכולים, אתם, אין פה איזה חוקים, אתה לא תיכנס לכלא בגלל זה. פשוט מאוד, אתם לא תורידו במשקל, אז ייקח לכם עוד כמה ימים להוריד את המשקל העודף. לא כזה נורא, אבל חשוב שתדעו את ההשלכות. עוד דבר שאני חושב שלא ציינתי, אני לא זוכר, אני חושב שלא ציינתי, אני את הדיאטה התחלתי בינואר, הייתי 102.7 קילו, המון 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 במשקל, זה כאילו השיא שלי, ממש ממש שמן. אני לא מתבייש להגיד את זה, כי היום באמת יש לי את הזכות, אחרי טיפה ליותר מארבעה חודשים, אני 81.3, כמעט 22 קילו, ואני חושב שזה הוכחה מספיק... מספקת או מספיק טובה כדי לגרום לכם ולשכנע אתכם שתקשיבו לי. אני באמת באמת רוצה שאתם תקשיבו לי ותראו את ה... ותנסו. הרי אני בטוח שכמוני כמוכם ניסיתם את כל הדיאטות בעולם, ניסיתם להרעיב את עצמכם. ירדתם קילו, ירדתם שתי קילו ועליתם חמש ושש. אז מה שאני בא להגיד לכם, אל תתייאשו. וכן, כל מה שאני אומר זה אמת, אני באמת אוכל את כל הדברים האלה ושותה את כל הדברים האלה ואוכל שומן ואוכל המבורגרים שאני מכין ואין לי בעיה עם שומן ולפעמים אני אוכל אגוזי מלך ובוטנים ואת כל הדברים האלה ואני מוריד במשקל, אני באמת מוריד באופן ממש ממש קבוע. אז לא להתייאש ולא להגיד אין מצב, תיקחו את ה... ממש תיקחו יוזמה ותנסו את זה, חודש, תנסו את זה. עוד דבר שאני לא רוצה פשוט מאוד לפספס, אז תמיד כאן אני כותב לי מה להגיד לכם וכדי שאני לא אשכח. אז כמו שאמרתי, וזה מאוד מאוד חשוב, אני בהתחלה העמסתי את הגוף שלי בשומן, נתתי שלושה ארוחות ביום בשבועיים הראשונים, ירדתי לשתי ארוחות אחר כך, ואז מאז בעצם אני עם ארוחה אחת ביום. הסיבה שהעמסתי על הגוף שלי שלושה ארוחות ביום מלאות בשומן, זה הסיבה שרציתי לעזור לגוף להיכנס לקיטוזיס, למוד של שריפת שומן. ואז כבר התחלתי להרגיש שאני ממש ממש לא רעב, אז ירדתי לשתי ארוחות. ואז עוד פעם הרגשתי שאני ממש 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 לא רעב, ירדתי לארוחה אחת. אתם תרגישו אותו דבר, אני מבטיח לכם, תנסו את זה. טוב, אז דיברתי בעצם, אני חושב על הכל, על הרעב, על כל הזירו, על חומץ תפוחים, על מים שחשוב לשתות אבל לא יותר מדי, על מלח שחשוב בגלל המינרלים. עכשיו, דבר אחרון שאני רוצה לשתף אתכם בו, זה שתמיד תמיד כולנו רוצים קצת, בשביל, אתם יודעים, מנטלית, כאילו, איזה כינוכון קטן, משהו. אז אני מכין ככה פעם בשבוע, פעם בשבועיים, כמות שזה נקרא באנגלית fat bomb. כלומר, זה בתרגום, כאילו, ישיר לעברית, זה כאילו, פצצת שומן. זה בעצם שוקולדים, ממש ממש טעימים שאני מכין, עם אבקת קקאו ושמן קוקוס וחמאה ועם ממתיק שאני שם. ועם בוטנים שאני שם, כאילו שוקולד ממש ממש טעים. ואני מקפיא את זה, ויש לי את זה כמות לזה, שבוע, שבועיים, ממש ממש טעים, זה מלא בשומן, וזה ממש ממש טעים. אז אני אעשה על זה וידאו, יש לי וידאו בערוץ יוטיוב, אבל הוא באנגלית, אני אעשה וידאו אחר שהוא יהיה בעברית ואני אשתף אתכם בו. עוד דבר שחשוב לי להגיד, תבואו תצטרפו אליי בפייסבוק, תרשמו לאתר, ואם אהבתם את הסרטון הזה, תעשו לייק, ותשתפו עם חברים ומשפחה שאתם יודעים שמחפשים דרכים להוריד במשקל ומחפשים פתרונות אמינים ובריאים כדי להגיע לגוף בריא ואז להוריד במשקל. ולא להגיד, אני אעשה עכשיו דיאטה, ואז הם חוזרים למה שהם אכלו מקודם ומעלים כפול. זאת לא הדרך, אתם לא רוצים להגיע לזה. אני מסתכל על הדיאטה הקיטוג'נית, כדרך חיים, ככה אני חי ואני לא הולך לשנות את זה. אז זה הכל להיום, אני עוד פעם רוצה להדגיש ולומר, אני מגיע לארץ בקרוב, עושה סמינרים, עושה הרצאות, וזאת הדרך שלי לתקשר איתכם, אני ממש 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 רוצה לבוא ולהפיץ את הבשורה ולעזור לאנשים ולעזור לכולם שהם במצב שלי בדיוק כמוני, כמו שהייתי כל החיים. אז זה הכל להיום, ותודה רבה על הזמן שלכם,
ונתראה בווידאו הבא.